אוקיי. לימור, למי אנחנו עוד מחכים? אנחנו ננצל את ה... רגע, מי? חסר לי... משחר אשכול. אבי תכף ייכנס, משחר אשכול אין לי נציגות, רגע. אני הבנתי שקרולינה לא תוכל להשתתף היום. גם מסעדות. אבל יש את הציפי, בואו ננצל את הזמן, עד שלימור, עד שמצטרפים, חגית תספר לנו על עצמה. חגית, מאיזה בית ספר את? אני ממרחבי אשכול. מרחבי אשכול, אוקיי. כן. אני מורה למדעים. מדעים? מדעים, יפה מאוד. הנה אבי, הצטרף לנו. שלום אבי, בוקר טוב. בוקר טוב, מה נשמע אמנון? בסדר גמור, מצוין, מצוין. אז את מלמדת מדעים באיזה כיתות? את רכזת את המדעים בבית ספר? אני רכזת מדעים, אני מלמדת כיתות א', ב', ג', ד', 10 כיתות השנה, כמו כרגע. אני גם לומדת תואר שני בסמינר הקיבוצים, חינוך סביבתי, אקולוגי, וזה מאוד מאוד מתחבר לנו. כן, נכון. אבל את מרוכזת בכיתות הנמוכות א' עד ג'? א' עד ד', כן. א' עד ד', אוקיי. זה, האמת, בדרך כלל פחות החוזק שלנו, אז נראה איך אנחנו עובדים את זה, כי אנחנו בעצם עובדים בעיקר עם חטיבות ביניים, אם זה כיתות ו' ו', אז אנחנו עוד איכשהו מגשרים, אנחנו פחות מכוונים את הפעילות שלנו ממש אל התלמידים הצעירים, אבל נראה מה... מי מלמד בכיתות היותר גבוהות בבית הספר אצלכם? יש בחורצ'יק שעושה את זה, קוראים לו נתי, ובאמת חבל שלא מצטרף אלינו, אבל אני אעביר לכם את הפרטים שלו. אוקיי. שיצטרף בפעם הבאה לפרויקט. בסדר גמור, מצוין. טוב, אז למי אנחנו עוד מחכים? אני רוצה להציג את הצוות שלנו, אבל בוא נראה אם אנחנו צריכים לחכות לעוד מישהו, לימור. מה קורה לנו מבתי הספר האחרים? אני בדקתי עם אלכסנדרה, רגע, היא בודקת את המזכירה שלה, היא טוענת שאין לה את זה בלוז, אני ועוד איך שמתי את זה בלוז, דיברתי איתם, שלחתי את זה גם בוואטה. אוקיי, חגית, מאיזה בית ספר את? מרחבי אשכול. מרחבי אשכול. השמות אצלכם יפים, אבל הם כל כך דומים שאנחנו... נכון, זה נורא, אתה צודק. גם אשכול, גם הפסור, וגם השימוש ב... נופים ומרחבים וכולי, זה, אבל לא חשוב, הכל בסדר. טוב, אז אוקיי, יופי, מעולה, תודה רבה. טוב, אז הכרנו את חגית, ואנחנו יודעים כמובן שאבי הוא מנהל אגף החינוך, ולימור, היא המתזמנת ומארגנת את כל הפעילות, זה הצלחתי להבין מהמפגש איתה, ואני מנהלת את כולנו. שנייה, אני מביאה עוד את. מי עוד צפוי לנו, אבי, להצטרף אלינו? אתה עם מיקרופון כבוי. לימור, את איתנו? אני לא רואה את לימור פה. כן, כן, לא, לימור הייתה, היא כרגע התנתקה, אבל היא איתנו. בסדר, אנחנו נחכה ונראה מי שיצטרף, נתחיל, אני חושב, עם חגית, ומשאיר, מי שיש אצלנו פה מאיתנו, זה דביר שהוא רכז הפעילות בדרום, דביר הוא מאשקלון, והוא ותיק מאוד, מהנדס אלקטרוניקה, ואיש חינוך ותיק, מורה לפיזיקה, ו... מלמד בכל אזור השפלה ובאשקלון, הוא ממוקד באשקלון, ואיתנו גם טובי, שהוא גם הוא מהנדס מכונות ועם מומחיות רבה במים, עבד במפעל השבבים של אינטל ובשטראוס, והוא גם מורה לרובוטיקה ולפיזיקה מדרכה בגין, ועובד איתנו שנים, היה בהשתנויות שלנו, וגם הוא יעזור.
עובד איתנו גם דוקטור אמיר ברנע, שהוא היה איתכם בקשר שנה שעברה לפני שנתיים, הוא במקור מבאר שבע, הוא פשוט עכשיו בבדיקות קורונה כרגע, אז הוא לא נדבק, אבל הוא בבדיקה, אז הוא לא יכול להיות איתנו, אבל הוא יהיה זמין לסייע. אנחנו נעשה סקירה קצרה של התוכנית ונעשה כמה הדגמות, אבל אני מבין בעצם שאנחנו מכוונים את זה כרגע לחגית, אז אבי, אם אתה רוצה להוסיף מילה או שתיים בהתחלה, אז בשמחה, ואם לא, אז נתחיל. כן, אני רוצה לומר שקודם כל אנחנו, זו תוכנית חשובה. תוכנית טובה, תוכנית חשובה, בשנה שעברה בגלל הקורונה, אז באמת לא הצלחנו ליישם אותה כמו שתוכניות, בעיקר תוכניות חוץ, בגלל כל הסגרים וכל המגבלות. אני מקווה שהשנה תהיה בהיבט הזה שנה יותר מוצלחת, וכן נצליח לממש את התוכנית הזאת, עם כל הדברים הטובים שיש בה, כולל סיורים, כולל המפגשים הפרונטליים והלמידה הפעילה, וכמה שפחות, כמה שפחות בזום. זה היתרון של התוכנית הזאת. אנחנו נפגשים גם אחרי צהריים עם חטיבת ביניים, ואנחנו נשמח שגם התוכנית הזאת תהיה גם בחטיבת הביניים, אבל זה נסגור בפגישה בצהריים. בסדר גמור, מעולה. אוקיי, אז תודה אבי. אז אני אנסה, מאחר הזמן הוא קצר והיום זה ימים שאתם עסוקים מאוד בגלל המציאות תחילת לימודים, אז נסדר להיות מאוד קצרים וניתן לחגית רושם כולל על העניין ונעשה כמה הדגמות קטנות ונקיים דיון מפורט יותר בהמשך. ואני אתחיל להדגיש את העקרונות הבסיסיים של התוכנית. הוא מתפרצת בדלת, רק מי זה חי, רק שאני אדע, טוב איבא, מי זה חי, רק שאני אדע את הדמות. עוד פעם, מה את שואלת? מי זה חי, עם הזקן, אני פשוט לא הייתי בה, הייתי בטלפון. אנחנו הצגנו את דביר, דביר, דביר אהרון, הוא מופיע תחת השם הייצ'יץ', והוא הרכז של הפעילות שלנו באשקלון, וירכז את הפעילות גם אצלכם, ועוזר גם מדריך מנוסה, טובי אברהם, שניהם מהנדסים, מורים ותיקים מאוד ומאוד מנוסים, וישנו גם דוקטור אמיר ברנע, שהוא מבאר שבע וגם הוא זמין ועבד איתכם בעבר, אז יש פה צוות מאוד גדול ורחב שיודע לעבוד עם תלמידים, יש לנו גם אנשים שיודעים לעבוד עם תלמידים יותר צעירים ביסודי, אז נראה, נבחן את זה, אבל בגדול זה הצוות שבחרנו להתחיל איתו, זה נראה מאוד רלוונטי. סליחה. כן. דברי, דברי לימור, אנחנו פה בשביל לשרת אותך. לימור, אנחנו לא שומעים אותך בכוונה, הכל בסדר? אמרתי שהכל בסדר, רק רציתי ככה לחבר את האנשים, ועכשיו זהו, סליחה. הכל בסדר, אז כולנו פה, והשיחה מוקלטת, אם תרצו, אז אנחנו נשלח לכם אחר כך קישור לשיחה, ואז תוכלו להשמיע את זה גם למורים אחרים, ואז אני חושב שזה יהיה מצוין. אני אראה לכם עכשיו מצגת שהיא מטרתה רק לשמש קו מוביל לשיחה. אתם רואים את המצגת? טובי, רואים? כן, רואים אותה. רואים, יפה, אוקיי. אז אנחנו נעבור על זה במהירות. תראו, הדגשים הם שהתוכנית עוסקת במדעים על פי תוכנית הלימוד, והיא משלבת קשר עם התעשייה, ביקורים, עבודה עם חול, עבודה עם מודלים, עם לגו, ונציג לכם כמה דוגמאות, אבל קודם כל העיקרון הוא שקום ציפי, ציפי, את איתנו, תפתחי את הרמקול ונראה שאת התחבר. כן, אני פה, שלום. שלום רב, אם תפתחי את זה נראה אותך, אם תפתחי את המצלמה גם נראה אותך. ציפי, תרשמי לנו בבקשה בצ'אט, בצ'אט את הטלפון ואת האימייל
שיהיה לנו את הקשר איתך. אני מבין שאת סגנית המנהלת אצל אלכס, אצל... אצל קרולינה. קרולינה, אוקיי, שזה יובלי הבשור. שדות אשכול. עוד פעם? שדות אשכול. שדות אשכול, זה שם חדש. כן, נכון. הבנתי, אוקיי, טוב, אתם מאתגרים אותנו פה עם השמות, אבל הכל בסדר. אז מאתגרים, אתגרים זה מה שבונה אותנו. הכל בסדר גמור. אצל קרולינה בשדות אשכול, וציפי היא סגנית המנהלת, והיא תרשום לנו בצ'אט בבקשה את המייל ואת הטלפון שלה. אוקיי, לא חייבים מים ודעת, אני מתחיל מהתחלה רגע אולי לטובת ציפי, ישנו פה דביר, עם הזקן והקוקו שהוא הרכז של הפעילות שלנו באשקלון ובדרום, הוא מהנדס אלקטרוניקה, מורה ותיק, וקובי שגם הוא עם רקע דומה, גם הוא מהנדס מכונות, עם ניסיון רב מאוד בהוראה וברובוטיקה. והצוות הוא רחב, ויש לנו גם את, את, את אמיר שהיה איתכם בשנה לפני שנתיים, וגם הוא יהיה זמין ואולי אנשים נוספים. בקצרה, התוכנית עוסקת במדעים על פי תוכנית הלימוד, אבל היא עושה את זה עם הדגמות דרך נושא המים, וכך הילדים מקבלים הדגמה של משהו מעשי מהחיים, סביבם, תחום שישראל מצטיינת בו, ומצד שני מקבלים את הערכים של תוכנית הלימוד במדעים. כל התכנים שלנו הם בזיקה לתוכנית הלימוד, והתוכנית מאושרת על ידי המפמר, המפמר בילי פרידמן, היא בוגרת שלנו. ועדנה כהן כמובן ומרים זגורי מהדרום מכירות את התוכנית, אתם עם ההתיישבותי, אז זה פחות רלוונטי, אבל אנחנו מאוד מאוד מחוברים למערכת, המערכת מופיעה במאגר התוכניות. אנחנו מקרבים את הנוער אל המצוקה העולמית במים ולפתרונות הישראלים, אבל בגדול זה חינוך רב תחומי למדע וטכנולוגיה, עם הרבה סטם, הרבה ניסויים, בחסות של גורמים רבים כמו הרוטרי, תאגידים ורשות המים. המורים מלמדים, אנחנו מספקים את התכנים, את הפעילות, את ההסערה, הלימוד יכול להיות מקוון או בכיתה, הקורונה לא הייתה בעיה עבורנו, ממש לא, כי אנחנו מקוונים עם אלה, זה פשוט התלבש נזר, ועבדנו עם בתי ספר בארץ ובעולם, ואם אפשר לעשות את זה פרונטלי, אז עוד יותר טוב, כל החומרים שלנו מאפשרים לעבוד פרונטלי, אבל אנחנו יודעים לתמוך גם בעבודה מרחוק. אנחנו מדברים על 16 אלף תלמידים, על 16 שנה של ניסיון, בקיצור, הרבה מאוד התנסות. אני אשלח לכם את המצגת, אז תוכלו לראות את הסרטון, אנחנו נחסוך את הזמן עכשיו. בעיקרון יש מערכת לימוד מקוונת מאוד מודרנית, שאנחנו עכשיו מחדשים אותה, היא תהיה חדשה לגמרי, כל התכנים הם שם, כולל מנועי חיפוש שמאפשרים לאתר תוכן, אבל אנחנו עוזרים לכם לעצב את התוכנית, והיא בנויה לפי תוכנית הלימוד במדעים. אנרגיה, מדעי החיים ומדעי החומר, שזה פיזיקה, ביולוגיה וכימיה, גם טכנולוגיה מיועד לשכבות חטיבת הביניים ולכיתות הגבוהות ביסודי, A-W זה גם בסדר, ואנחנו מתאימים את זה גם למדע וטכנולוגיה, גם לגיאוגרפיה, סביבה, אפילו מורשת, תנ"ך, היסטוריה וכולי, והנה אתם רואים תלמידות בודקות את עניין ההתפלה, והנה אתם רואים סיור וירטואלי, שדביר יראה לכם מיד רק נראה לכם את זה לקצה המזלג וזה דבר חשוב היכולת לבצע סיור וירטואלי למה זה הלך לפה רגע קישור הזה פחות דביר הקישור שלה הנה הסיור פה, אנחנו נתקדם איתו, אתם רואים זה סיור וירטואלי, שהתלמידים יכולים להזיז בו את נקודת המפה, ותראו מה שקורה בהמשך, הם נכנסים לתוך החלקים של מפעל ההתפלה, אנחנו מראים את זה, תראו, אתם רואים זה סיור שעשינו בתוך מפעל ההתפלה, והילדים ממש יכולים להיכנס למים פה, להיכנס לחוש את המים, להסתכל לכל הצדדים, ואם הם מתקדמים אז הם רואים את התחנות השונות במפעל, הם רואים את השאיבה, הם רואים את המים בכל מקום. אני מזיז את התמונה פה עם העכבר, אתם רואים פה את אולם הממברנות, זה הרעש שאתם שומעים, זה הרעש מהמשאבות,
אתם רואים את הממברנות, וכל הדבר הזה עובד, וכמובן זה מלווה בהסבר, ואפילו התחסוקה של הממברנות, אתם רואים את זה פה. בקיצור, את הסיורים אפשר לעשות בצורה, בצורה פיזית, בפועל, וכמובן גם בצורה וירטואלית, שזה נועד במקור בכדי להתגבר על בעיית הקורונה, ועשינו צילומים כאלה גם במפעל תחנת הכוח, שגם שם יש טיפול ניכר במים. בקיצור, העסק הוא מאוד גמיש, ולכן אנחנו נשמח לעשות את זה יחד איתכם, שכולם יהיו בריאים, ונעשה את זה פרונטלי, אבל אם יש קושי, אפשר לעשות את זה מרחוק, ודביר יראה לכם איך אפשר אפילו לעשות ניסויים מהבית, בהדגמה בשיתוף פעולה איתנו, כולל נושא השבת הקולחים, נושא הובלת המים והמגופים. אתם רואים ילדים מבקרים במפעל המגופים, זה המפעל בברמד בגליל, אבל יש גם מפעל דומה בדורות ממש לידכם, כך שהדברים האלה הם באמת מאוד בשיתוף התעשייה. הנה התעשייה למניעת דליפות מים, הובלת המים במערכת החדשה, המפעל בדורות שהוא מפעל מגופים, מאזני המים שאתם רואים פה למשל בכפר סבא, על כל ההיבטים מההיסטוריה ועד המאזנים והעלויות וביקור בתאגיד המים. כלומר, זה נעשה יחד עם התעשייה, ודגש מאוד מיוחד שהוא מעניין עבורכם, הוא נושא השאיבה. אתם רואים פה את, את ההיסטוריה של הבארות, מימי קדם ומהבארות הפשוטות שאנחנו מכירים, דרך בור החמרת, ועד לבארות מתקדמות יותר, כולל המנועים, ומה שחשוב פה למטה זה כניסת הבארות לישראל, הבארות האנטיליות ובארות כמו הבאר השיפועית באשקלון, שזה ניסוי מרתק שהילדים לומדים לגביו, החל מיסודות השאיבה והיניקה, עם לחץ האוויר, מה מעלה את המים, איך זה עובד, העקרונות הבסיסיים, ועד לבארות כמו הבאר האנטילית, או באר משוכללת יותר, כמו הבאר השיפועית, הילדים יכולים לבוא, לפעול, ולנסות, זה מהווה עבורם ניסוי בסטם, הם בונים אחר כך מודל בלגו, מחשבים את המספרים, וזה באמת דבר מאוד מעניין. ולאחרונה, פיתחנו יחידה שעוסקת גם בקורונה ומאפשרת לילדים להבין גם את העקרונות המתמטיים והביולוגיים, כולל מה זה RNA, DNA, מה זה וירוס, איך הוא שונה מחיידק, מה זה R, מה זה הכפלה אקספוננציאלית או גדילה מעריכית, כולל מודלים מתמטיים, וזה באמת מרתק. הרבה מאוד למידת חקר, פה אתם רואים סביב נושא של משאבות ישנות, שיתוף פעולה יהודי-ערבי שאנחנו עושים, וגם שיתוף פעולה בינלאומי, בין בתי ספר בארץ ובעולם. וכבר בשנה שעברה היו לנו בתי ספר בארצות הברית שחיכו לשיתוף פעולה איתכם, ומאחר ולא הצטרפתם אז נאלצנו לחבר אותם למישהו אחר, אבל העבודה היא מעניינת, הם לומדים את נושא המים בארצותיהם, אתם חוקרים את העניין בארץ על פי הנושא שאתם מתמקדים בו, ואחר כך משווים תוצאות ומציגים ביחד את אירוע הגמר, עם תהליך מאוד סדור ומאורגן שעשינו אותו עם 6 מדינות בשנה שעברה, וסך הכל הבאנו 400 תלמידים לאירוע הגמר, באמת מאוד מרגש שתלמידים היו בו מכל העולם, כשאימנו אותם להציג בזום ובצורה באמת מכובדת את העבודות שלהם, תראו פריסה עולמית גדולה וגדלה והולכת, שימוש רב בלגו, ואתם רואים פה ערכה של לגו שדביר תכף ידגים לכם מספר חלקים ממנה, אבל אתם רואים פה מדלחץ ומשאבות ומנועים, וכל הדבר הזה מתחבר בערכת לגו שאנחנו מאוד ממליצים עליה, אנחנו יכולים להדגים אותה מרחוק גם, לתת לילדים אפילו להשתלט עליה, אבל מה שחשוב, אתם רואים, זה ערכה שאפשר לרכוש לאשכול, כלומר לחבל, ומאחר ואתם מרוכזים, במקרה שלכם זה קל, זה ערכה ניידת, וערכה אחת כזאת יכולה לשרת את כל בתי הספר, שפע עצום של ניסויים, למעלה מ-100 ניסויים, שמדגימים באמת בצורה פנטסטית, כולל דרך הטלפונים. אז זה בגדול התוכנית. אני אעביר את השרביט פה לדביר, כי אני רוצה מאוד לקצר, כי ברור לי שאין לכם הרבה זמן היום, ונענה לכם לשאלות, נציג חומרים נוספים בהמשך, אם יהיה לכם זמן. דביר, אני מעביר את זה אליך. רגע, רק שאלה, רק משהו. אפשר לקבל הצעה מסודרת לגבי הערכה הזאת? ולגבי חול, אני רק רוצה לציין שאני משיחה איתך מקדימה, אני יודעת ששחר אשכול התחילו, אבל ענייני הקורונה קצת עצרו את זה. נכון.
אבל אני אומר, אנחנו התקדמנו מאוד, זאת אומרת, עבדנו עם 15 בתי ספר בעולם, צביעות הרצון שלהם, שאותם עדנו בשאלונים, ממש היא מעולה, הם כולם עומדים להגדיל את התפוצה בארצות שלהם, ואנחנו נרחיב גם לארצות נוספות. אנחנו חוזים שתוך 3-4 שנים אנחנו נעבוד עם סדר גודל של 1,000 בתי ספר בכל העולם. זה ממש דרמטי, כי התוכנית מאוד אהובה, ואנשים מאוד מתלהבים ללמוד מדעים סביב נושא המים, בשיתוף אולי עם בתי ספר מישראל. ופה יש לכם הזדמנות להיות חלק מההצלחה הזאת. אז חגית וציפי, גם נעדכן את שחר אשכול כמובן, רק זום נעשה להם זום קצר, אני חושבת שזה באמת ככה, במסגרת התוכנית, לשים לנו ככה כמטרה, באמת השנה זה תקשורת בינלאומית, ככה אני רואה. המילה מאוד חשובה בעניין הזה מבחינת אופן הפעולה שלנו. תראו, ראשית אנחנו עושים השתלמויות מורים והכשרות שמלוות את הפרויקט, אז המורות מקבלות הדרכה ומקבלות על זה גמול השתלמות ממשרד החינוך, אבל אנחנו בעיקר קשובים לצרכי בתי הספר, ואז אנחנו בעצם מקיימים פגישה מסודרת, לא היום, אבל שומעים מכל מורה, מכל כיתה, מכל שכבה שמצטרפת, מה הם מדגשים, מה המטרות של המנהלת לאותה שנה, ואנחנו מתאימים את התוכנית בהתאם, אם זה יותר פעילות ירוקה והידרופוניקה וכולי, שזה נושא שחשבנו עליו בעבר, או יותר שאיבה, רובוטיקה, או אנרגיה, הפקת חשמל, עם שיקולים של סביבה ואנרגיה ירוקה, אגירת אנרגיה, כל הדברים האלה באים בחשבון, התוכנית היא מאוד מאוד עשירה, יש בה למעלה מ-250 פרקי לימוד, 350 מצגות, אנחנו עוזרים לכם לבחור מתוך התוכנית את הפרקים הרלוונטיים, שיתוף הפעולה המתאים, אם זה עם ערבים בארץ או בינלאומי, ובונים את התוכנית איתכם, כלומר זה לא איזה משהו כבד קיים, ההיקף יכול להשתנות, יכול להיות משיעורים בודדים, ועד לפעילות מהלך השנה, אתם קובעים את זה ואנחנו מתאימים את זה לכם. דביר, אני מעביר את השרביט אליך, אני מפסיק את השארינג, ואתה תדגים לנו עכשיו את שאר הדברים. נעים מאוד. טוב לרדת לפרקטיקה, מה שנקרא, אחרי שדיברנו וראינו את הערכה, אני רוצה להדגים לכם כמה חלקים ממנה, דברים ופרויקטים שהתלמידים בנו. למשל, מגדל שיש לו איזשהו מוט שאיבה וניתן בעזרתו להזרים בעצם מים, לשאוב מים ולהדגים הן את נושא השאיבה והן עניין של זריקה משופעת ובעצם המרחק שאפשר להגיע עם זרנוק בזוויות שונות. אנחנו מדברים על ערכת הלגו, היא כמובן מבוססת בקר הלגו של EV3, ואליו אנחנו מוסיפים עוד מספר חלקים מאוד מאוד מעניינים, שהם חלקים שקשורים באנרגיה. שנייה אחת, אני פשוט חיברתי את הכל כדי להדגים את הניסוי, אבל בואו נפרק. אז אחד הדברים החשובים שיש בערכה הזאת, זה בעצם מד, מולטימטר, שמסוגל לתת לנו אינדיקציה על מדידת אנרגיה. הרבה פעמים מצופים מהתלמידים שיוצאים מיסודי ומגיעים לחטיבת הביניים, שיהיה להם מושג בכל מיני משוואות של לחץ, הידרוסטטיקה, חשמל וכדומה, מבלי שאין להם אף פעם נגיעה מעשית בדברים האלה. הערכה של הלגו בעצם מאפשרת לנו לתת לילדים מדידה כמותית, לא רק איכותית, מדידה כמותית של מושגים שגם לאנשים בוגרים, אני יכול לומר לכם, מהנדסי חשמל ומהנדסים, לא כל כך מבינים כמו הספק. הספק, פאוור, מה זאת אומרת, מה הנושא של צריכת חשמל, ומה הנושא של אנרגיה הנדרשת לנו בפעולות שונות, בין אם הם בשאיבה ובין אם הם בדברים אחרים. לערכה הזאת מתווספים כל מיני פאנלים סולאריים שניתן למדוד את ההספק שלהם בלייב, מתווספים לנו מדי לחץ, מתווספים לנו מדי ספיקה, זה אחד הדברים שאני הכי אוהב, שימו לב, משהו פשוט מאוד שניתן לקחת לילדים שניתן להראות לילדים באופן מעשי את ההשפעה של תנועה ובעצם להדליק מנורה. כלומר, עצם העובדה שאני יכול להדליק מנורה נותנת לי אפשרות להדגים לילדים שיש פה פעולה, זאת אומרת שיש פה איזושהי המרת אנרגיה, הרי אני נושף והרי הנשיפה שלי ללא איזשהו מנגנון לא יכולה להדליק אור,
ולכן יש לנו מקום לדבר על מה הן מערכות להמרת אנרגיה, מה העבודה, האם אני יכול להשתמש בכוח שלי על מנת, בכוח הפיזי, על מנת להניע דברים ולהדליק, התשובה היא כן, וכל הדברים האלה ניתן לעשות בצורה מאוד מאוד נעימה עם התלמידים, גם לחבר אותם למערכת יותר שלמה. היתרון הנוסף שלנו, זה שהמערכת הזאת מאפשרת לנו למידה מרחוק, בשני אופנים. האחד, זה לשדר לתלמידים תוצאות, קפצתי כבר קדימה מדי, האחד זה לשדר לתלמידים תוצאות, רק רגע, צריך לחבר את הכל מחדש, של ניסויים. אם תשימו לב, בזמן שדיברתי וחיברתי, הקו הירוק עלה, הקו הירוק מציין בעצם את העובדה שחיברתי פאנל סולארי שמייצר חשמל. זאת אומרת שכרגע אנחנו רואים בלייב את ההשפעה של התאורה הזאת בניסוי. זאת אומרת שעכשיו אם אני אחסה את הפאנל הסולארי, אמנם לא תראו אותי אומר את זה, אבל אתם רואים שהקו הירוק פשוט צנח לאפס. זאת אומרת שההשפעה היא מיידית והפידבק הוא מיידי, וניתן להראות לתלמידים את כל הדברים האלה, את כל התוצאות של הניסוי בבית. אבל זה רק חלק אחד. החלק השני והמהותי, מהותי לא פחות, זה האינטרפייס שלנו. העובדה שאנחנו בלחיצת כפתור יכולים לשלוח אליכם את הלינק הזה ואל התלמידים, ושימו לב, לא יודע אם אתם רואים, אבל יש לי פה מנוע שמחובר לבקר שלי, ואם אני אכניס לפה נתונים ואשלח את המידע, רגע, אשלח את המידע, ברגע שנלחץ על הכפתור באיבי הוא יקרא את המידע. אני באמצע לך זום, מה העניין? אמנון? אני יכול לך, אני שלחתי אותה, אני אחזור לך. בסדר, הנה. אתם רואים, ברגע שלוחצים, זה מושך את המידע, ואנחנו יכולים בעצם לפקד על הניסויים שלנו. מה הכוונה? אנחנו יכולים לבצע ניסוי של משתנה תלוי ובלתי תלוי, בשליטה מרוחקת של התלמידים, מהבית שלהם, בשימוש בערכה הזאת שנמצאת בבית הספר. זאת אומרת שכל מורה יכול להפעיל את הניסוי הזה, ניתן לחזור עליו שוב ושוב ושוב עם קבוצות, בקפסולות, בקבוצות גדולות, ניתן לערוך אותו בצורה איכותית לתלמידים ברמה, בכיתות נמוכות יותר, וניתן לחזור עליו שוב בשנים הבאות, כאשר התלמידים כבר מכירים את הניסוי, ניתן לחזור עליו בצורה איכותית, ולהביא את התלמידים שלכם עם ידע לחטיבת הביניים, שאין לתלמידים שמסיימים את התיכון. כל זה תחת המסגרת הנעימה מאוד של לגו, שבסופו של דבר גורמת גם לתלמידים שלא היו קשורים ישירות למדע, לרובוטיקה וכדומה, להיות מאוד מאוד קרובים אל הנושא. זה אני אומר מהניסיון של השנה האחרונה, שבו לקחנו קבוצות שהיו כביכול הכי רחוקות ממדעים, כמו קבוצות גיאוגרפיה שעשו אקוטופים וכל מיני דוגמאות כאלה, ולימדנו אותם על ההשפעה, על השפעה של אנרגיה סולארית ועל ההבדל בין ניצול של דלקי מאובנים לעומת אנרגיה מתחדשת, וכל זה סביב הערכה הזאת עם מדידות. זאת אומרת, אנחנו פותחים פה עולם חדש של מדידות לתלמידים שכביכול לא נועדו. בהקשר שלנו, זה היכולת להנגיש את המדע ואת המדע המדויק לתלמידי יסודי. דביר, תודה פה. אני רוצה מילה להוסיף בדיוק על העניין הזה, ותראה עוד פעם את המדגים הזה של זרימת המים, של הזרנוק הזה. תסתכלו, את העניין של בדיוק, תסתכלו, אני פשוט מצטט מהעיתון היום, מה שפה קורה בעצם, אנחנו מזרימים מים דרך משאבה קטנה, נותנים לילדים משאבות, והמים זורמים והם יוצאים במסלול כמו פרבולה כזאת, כמו נפילה חופשית של ניוטון, ובהתאם לזווית ומהירות הזרימה, אנחנו יודעים לאן מגיע המים ו... אז זה מתאים לעבודה של תלמידים בחטיבת ביניים, אבל, הרעיון הבסיסי הוא שמהמסלול הזה אתה לומד המון מתמטיקה, אתה צריך מתמטיקה בשביל לבטא את זה, זה אומנם מופיע, אבל לומדים את זה בנפרד במתמטיקה, בנפרד בהדגמה, בזריקה חופשית בפיזיקה, והילדים לא מקבלים את זה ביחד. בסוף השבוע הזה, המגזין של ידיעות, יש לו ממש מוסף שלם על הוראת המדעים, שעוסק בהוראת המתמטיקה, ומה הם מדברים שם? הם אומרים, המסלול של הטילים והקסאמים,
והיכולת של כיפת ברזל לחזות איפה הם ייפלו, זה בסיס למתמטיקה בסיסית ופיזיקה בסיסית שיכול לשמש חומר ללימודים. למה לא מלמדים על פי זה? זה מה שכתוב בעיתון בסוף השבוע הזה. למה לא מלמדים על פי זה? הם פשוט לא שאלו אותנו. אנחנו מלמדים על פי זה, ובאמצעים מאוד פשוטים ויפים, כמו זרנוק של מים על בסיס של כיבוי אש, ומערכות כאלה יש בקצת שאפשר לראות אותם וכולי, או אפילו לעשות ניסוי קטן בכיתה, ואותו דבר כמובן ברלוונטיות הפחות נעימה של הטילים והתחזית של כיפת ברזל. לכן העקרונות האלה של מתמטיקה ופיזיקה בסיסית, שמודגמים מצד שני עם רובוטיקה, זה מה שאנחנו עושים, זה מה שהערכה הזאת תציע, עם למעלה מ-100 ניסויים שכבר פיתחנו, וזה באמת הזדמנות מיוחדת. רק להוסיף דבר אחד, דבר קטנצ'יק בהקשר הזה, אחד העקרונות שהמפמ"ר מתמטיקה ומשרד החינוך פרסמו, זה הסקת מסקנות מגרפיים, אחד הדברים שהם כשל מהותי ביכולת של תלמידי ישראל, בין אם זה בפיזיקה, בין אם זה בכימיה, בין אם זה במציאות מדויקים, בין אם זה בפסיכולוגיה, והיום באפידמיולוגיה, במשמעות של קורונה. אז היכולת שלנו לשדר גרפים, לנתח אותם, זה מהותי ועכשווי, מדובר פה על טרנד, על מה שנקרא רלוונטיות וטרנדיות, אם גוגל היו מחפשים אותנו, אם גוגל היו מחפשים משהו רלוונטי, זה מה שהם היו מגיעים אליו. כלומר, היכולת למדל מתמטיקה ולהבין את המושגים שאומרים לנו, כמו R וכדומה, מתוך גרפים. אנחנו מדברים בעצם על חזקות. עכשיו, ביסודי, כיתה ח' לומדים חזקות. כתביו על הגבול מתחיל, אבל העיקרון הוא יחסית פשוט. אם עושים את זה ברלוונטיות לתוכנית הלימוד, אז הכל נראה פתאום אחרת לגמרי, ונראה רלוונטי לתלמידים, וצורת הלמידה שלהם היא טובה. אז הסיכום מהדבר הזה, זאת התוכנית, זאת המסגרת, אתם במצב מצוין שהמועצה תומכת בזה ומעודדת, אתם רק צריכים בבתי הספר להיפגש איתנו פרטנית, עם צוות המורים המיועד, אנחנו מאוד ממליצים לעשות את זה רב תחומי, לא להיבהל מהעניין הזה, רב תחומי זה פתרון ולא בעיה, כלומר, אם גם מורה למתמטיקה וגם מורה לתנ"ך וגם המורה למדעים ילמדו ביחד, אין בעיה, כולם ינתחו את הזווית שלהם מאופן פעולת הבאר האנטילית, מההיסטוריה של בארות עבדי אברהם ויצחק עם מלך גת, אבי מלך והבריתות והשבע הבארות ובאר סיתנה ובאר שבע, שהיא הבאר השביעית שעל בסיסה יש ברית שלום, אז הנה יש לנו פרק בספר בראשית, ומצד שני יש לנו פה טכניקות שאיבה, ונפחים וכמויות, וזה סנטימטרים, סנטימטרים מעוקבים, ליטרים, הבריכות הן במטרים, מטרים מעוקבים, כמה נכנס בזה, וזה מהירות, כל השאלות האלה מעשיות, שילדים מגיעים לביקור בבאר האנטילית, אז הם בכלל מפעילים את זה, וגם המתמטיקה של העניין, של הכמויות, שהיא גם היא מופיעה בתוכנית, אז הכל מתחבר, הם לא צריכים ללמד את זה ביחד המורים, כל אחד בזמנו, לכל אחד אנחנו רוצים את הרלוונטיות, ובסוף אני תמיד אומר, רחלי הקטנה שיושבת בכיתה, בראש שלה זה מתחבר, המורים לא צריכים לדאוג, היא תבין את הרלוונטיות. כלומר, אני רוצה להוסיף עוד אני חושבת שבגלל שאנחנו גם מועצה חקלאית, ויש חממה חגית, חממה מהממת שבנו לכם, ויש גם בשאר, בכל בית ספר מנסה בקריית החינוך יש גם חממה, ויש מערכת השקיה ויש הכל, אני חושבת שאפשר לחבר את כל הנושאים האלה ביחד, אבל כל בית ספר, מההיכרות, יש לו את החליפה שלו, נכון חגית? ואני חושבת שהשלב הבא זה באמת שחגית, הבתי הספר האחרים מכירים את זה, כי מחווה אשכול זה חדש להם, שאר בתי הספר רק שינו את השם, אבל הם ותיקים במערכת. השלב הבא זה פשוט להיפגש, רק תגידו לנו מול מי, זה מול דביר, מול מי אנחנו נפגשים בפועל לבחירת, דביר יהיה איש הקשר שלכם, והוא בא איתכם, טוב יעזור לידו, וגם אמיר, ואם יהיה צורך אני אתכם, אבל דביר הוא איש הקשר, ואיתו אנחנו ניפגש, אתם תיפגשו, ונעצב לכל בית ספר תוכנית שתתאים לכמות, להיקף, באמת שזה יתאים לכם. עכשיו, אז בואו נהיה רגע פרקטיים. חגית, אני אשמח אם ככה, כי אתה נשארה, הנציגה האחרונה שנשארה עם בתי הספר, כי ציפי יצאה,
התוכנית הזאת למעשה לא תתחיל. מי זה מזל חסון? מזל חסון היא משחר אשכול, היא משחר אשכול, סליחה, לא ראיתי. מזל, אני מתנצלת, אל תאכלי אותי. היא המורה למדעים ומרכזת את זה בשחר אשכול, אני מתנצלת, מזל, סליחה. מזל, תרשמי לנו בבקשה בצ'אט את הטלפון ואת האימייל שלך. אז מאיפה את אומרת? מזל היא משחר אשכול לשעבר ניצני אשכול. לפי מה שנראה... זאת אומרת, לא רק ריבוי השמות, אז גם החלפתם. אנחנו החלפנו כי עברנו לקריית חינוך אחת, והיה, עשינו שינוי, עשינו למוסד נשארו. לימור, עלייך, אנחנו צריכים טבלה שתעשה... אתה חייב לבוא לראות מה עשינו, אחרי זה אתה תבין... אני, היינו בדרך היום. אני יודעת, אמנון, אבל נכון, זה יקרה, זה יקרה, זה יקרה, אתה תראה, זה עלייה לרגל, קריית החינוך פשוט הפכה להיות עלייה לרגל, של כל אנשי החינוך מהארץ. אז אם הייתה פה אילנית שושני ממשרד החינוך מהבינוי, מנהלת אגף, אמרה שאנחנו לא רק בדיבורים, אנחנו בפריפריה מובילים את זה, את הלמידה העצמאית ואת כל מה שקורה במרחבים פתוחים, אתה מוזמן, וזה יהיה, עליי יהיה ביקור. אנחנו רוצים לבוא, הפרה רוצה להעניק יותר מה שהעגל רוצה לנאום. בדיוק, אבל מה שקורה זה כרגע, אני ככה, אני חושבת שספטמבר, אם אנחנו ככה מקמתים את זה, ספטמבר יש 11 ימי לימודים. כמובן שזה באמצע חגים, זה שנה, זה חודש כזה שאני אומרת... לא רלוונטי, נכון. לא רלוונטי. אנחנו למעשה חוזרים ב-30.9, ושוב אנחנו מניעים מחדש את הכל, זה כמו שנת לימודים מחדש ב-30.9. בעיקר לגילאים הצעירים ובכלל למערכות החינוך. אני חושבת שאנחנו כן נצטרך אבל לחשוב איך במהלך ספטמבר כן נקבע פגישה, כדי להכין את עצמנו לקראת אוקטובר. שזה אפשר לעשות פיזית. שזה אפשר גם כן לבוא, להגיע. אני מאמינה שכל אחד יגיד לנו מתי. אין בעיה. אני רק אבקש דבר אחד שהוא לא טריוויאלי, זה בכדי לא לבוא יותר מדי פעמים, שננסה את זה בפעם אחת. ברור, ברור, זה הלוגיסטיקה שבעניין, זה ברור לי. אז אנחנו נבוא בשמחה, אבל בכל מקרה, אנחנו יכולים גם את התכנון הזה לבצע גם בזום עם כל קבוצת מורים, עם כל בית ספר. זאת אומרת, אנחנו נבוא בלי קשר, כי אנחנו רוצים לראות. ברור. אם רוצים לקיים שיחת טלפון ולהתחיל לבחור עם יותר לכיוון השאיבה, יותר לכיוון האנרגיה, הירוק, החממה וכו', יש לנו הרבה ניסויים עם טפטפות, אנחנו מחוברים לחברות הטפטפות, אז זה בשמחה, זה בהחלט יכול לבוא בחשבון, ורק צריך לקבוע. מעולה, אז חגית, את פעם ראשונה רואה את המצגת הזאת, ופעם ראשונה את נחשפת את התוכנית הזאת? פעם ראשונה שאני מצטרפת לתוכנית הזאת, כן, לגמרי, אני לא מכירה. איך ההתחשבות שלך, מה את רוצה לשאול? זה נראה לי מדהים ומשלב כל כך הרבה דברים, זה פשוט נראה לי מקסים. זה ממש... לגמרי. זה ברמה מאוד גבוהה, וגם, קודם כל הצוות שלנו כולו ברמה מאוד גבוהה, והתכנים הם ברמה גבוהה, והתעשייה מאוד תומכת, וכל הדבר הזה הוא לא אילוץ, זאת אומרת, אתם מביאים לכם את זה, אתם בוחרים מזה ואנחנו מתאימים לכם, ואם צריך אנחנו עושים גם משהו חדש, זאת אומרת, לא להיבהל מזה, למרות שזה גדול ומצטיין, וכבר עברו 16,000 תלמידים בתוכנית והכל, זה לא מכתיב כלום, זה מוגש לבית ספר כהיצה, ואנחנו קשובים מאוד לשמוע את הדגשים של בית הספר, ולתפור לבית ספר חליפה שמתאימה בדיוק למידותיו. אז אנחנו נגיד שעוד משפט אחד. כן, עם כל המורים הרלוונטיים בה' ו', נראה אם אנחנו עושים את זה לשכבה ה' או לשכבה ו', או איך זה עובד. זה מתאים. הפרטים האלה אני אדבר עם זה. זה הכי מתאים, כי ככה תראו, אנחנו עובדים בעולם עם חטיבות ביניים, אז ככה הם יוכלו להתחבר. אם אנחנו נביא ילדים צעירים מאוד, אז לא יהיו לנו במקביל, הם גם לא בשלים עם האנגלית וזה, אז זה פחות, בוא נגיד... אפשר להתאמץ ולעשות את זה, אבל זה לא הדבר שבו אנחנו חזקים באופן טבעי. אוקיי, בסדר גמור, אז אני... לי חשוב גם לציין שזו תוכנית שמבחינת העלות שלה, זה חלק מהתוכניות שאגף החינוך מממן במלואם. אנחנו גם נבחן, אבי לא פה, אבל...
נבחן את הנושא של הערכה שתעבור, כמובן נראה איך, למה, כמה ואת ההמשך. וכמובן מה התוכניות שתבחרו, כי אני חושבת שאם אנחנו כן שמים את זה על השולחן וכן נותנים את זה עדיפות וקדימות, וזה מאגד המון נושאים, וזה משלב המון המון בחלק מחזון המועצה, המועצה ואגף החינוך בפרט, אז אני לא רואה שום מקום לא להתפתח בזה ולא להתמיד. אני יודעת שזה לא שנה ראשונה, אנחנו גם זכינו בעבר בתחרויות, נכון? אני ככה קפצתי למים, אבל שהיו לי ילדים ביסודי, אני יודעת שהם כן נגעו בזה. יש לי ארבעה, הקטן עכשיו עולה לתת, אז שני חיילים ואחד תת ואחד יוד, אז ככה הם נגעו בזה, התת והיוד, מתוך הזיכרון שלי, אבל כן חשוב מאוד... נתרחב עם זה. חשוב לי מאוד שאנחנו כאמת, לסיכום, ואני פשוט, היום יום בדיקות סרולוגיות, אנחנו באגף ממש בלחץ, מה שקורה זה שבאמת, חגית, את אני מאמינה שתפני את זה הלאה, מזל כבר בתוך זה, מכירה, אני אתאם איתכם ביחד עם דביר, רק את הנייד שלך אני אצטרך, לאמנון יש את הנייד שלי ואת המייל שלי, ונקבע, כרגע בוא נגיד שאנחנו בימים של ספטמבר ככה נשב לנו, נקבע איזה יום. חגית, תכווני, אני לא רוצה לפתוח עוד קבוצות וואטסאפ, כי כבר מרוב קבוצות וואטסאפ ואני כבר לא מוצאת את עצמי. אני חושבת שחלופת מייל היא יכולה להיות מאוד עניינית. כן, כדאי לעבור למייל, דביר עבר את ה... כדאי, אני כבר מקבוצות וואטסאפ, אני כבר לא יודעת מי... דביר כבר עבר את הנקודה הזאת, ואחרי כמה מאות... הנה, עכשיו אני מדברת איתכם ופתאום מופיע לי קבוצת וואטסאפ, ואני לא מבינה מה זה הקבוצה הזאת, ואז אני מבינה מה זה הקבוצה הזאת, ואני עכשיו מבינה שזה... כי במשרד החינוך פתח עוד קבוצה, אני פשוט משתגעת מזה. בקיצור, שורה תחתונה בעניין הזה, לימור, דביר עבר את הנקודה הזאת, נקודת האל-חזור, הוא סגר את הוואטסאפ שלו, והוא לא מתקשר בוואטסאפ, אז בכלל זה פתר את הבעיה. אני לא יכולה, יש לי ילדים חיילים, אני לא יכולה, הוואטסאפ זה החיים שיש ילדים חיילים. אמיני לי שכשאת מוצאת פתרון, כולם מוצאים פתרון. לא, אתה, כשהילדים שלי, אני חייבת, זה שיחת וידאו עם כולם, יש לי ארבעה חיילים, יש לי שני חיילים, אין מצב. אני, בואי לא ניכנס את זה, אבל פתרונות לשיחת וידאו יש המון. בדיוק, אני חייבת פשוט, בצבא לא תמיד יש, אני חייבת פשוט לצאת לפגישה עם כל ה... עם היקלר ועם פיקוד העורף. בסדר גמור, אז בוא נעצור פה, תודה רבה. חגית ומזל, אנחנו נתאם, בואו ככה ביניכם תקשורת איזה יום מתאים לכם, ואנחנו נדבר עם ציפי יום שכזה מתאים, במהלך ספטמבר, אני רואה לנכון יותר לכיוון ה-12, פחות לתחילת השבוע, איזה יום כזה של להיפגש, שיעשו סבב, שעות חופשיות שיש לכם, אני אשמח, ונשמור על קשר, רק תעבירו לי את הנייד של דביר. אני עכשיו שולח לך מייל מסודר, עם תכתובת, ונוכל באמת לשרשר את זה בצורה, במקום אחד, תמיד תוכלי לחפש הייטיץ' ויהיה לך במקום אחד את כל התקשורת שלנו. מעבר לזה, אני מפנה את ה-12 לחודש מבחינתי, כלומר, תזרקי, תאספי שעות ותנחיתי עליי פגישות כביכול ונתאם את זה. אם זה בזום, אני בסך הכל ניישר. לא מבין, מה אתה רוצה להוסיף לנו? טובי, אתה עם מיקרופון סגור, מה אתה מוסיף לנו? כן, הנה, ראיתי. דווקא הייתה שיחה מאוד מעניינת. אני ממשיך להיות נפעם. בסדר גמור. טובי עובד איתנו כבר שנים, עד היום הוא עשה את זה בעיקר בבית ספר שלו, בדרך הבגין ובתעשייה, ועכשיו הוא יעזור לנו באמת לתמוך גם בבתי זה אחרים. אז בסדר, תודה רבה לימור על הארגון, השיחה תהיה מוקלטת, אנחנו נשלח לכם קישור. אנחנו נפגש בהמשך עם רמי וגילה. רמי זה מנהל החטיבה וגילה מרכזת מדעי. בסדר גמור, ותהיה לכם הקלטה של השיחה, בכדי לחלוק עם קרולינה ואלכסנדרה ומי שתרצו. 100%. להתראות, ביי ביי. תודה רבה, להתראות. להתראות, ביי.